חורף, אז מה? כתבה ריקי זקן. גשם, אז מה? יש לי מטריה. אצא, אקטוף לי פטריה. שלולית, אז מה? זה רק מים. אין על המגפיים. קר מאוד, אז מה? יש לי סוודר חם עם רקמה. אלבש מעיל מעליו, אחפש בחוץ, אולי יש קשת בענן. בחוץ כפור, מקפיא אוזניים, מקפיא אצבעות. אז מה? לא צריך לדאוג, יש לי כובע צמר וכפפות. עליהם מצוירת השמש, מחייכת אליי בימי הקור. ונעים לי, ונחמד לי, וטוב. חורף, נכון, אז מה? עוד מעט הוא ייגמר, ושוב הקיץ יגיע.